نتا سيو واو سيو איפה הפקק? תודה, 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 איפה הפקק? איפה הפקק נטע? איפה זה? זה כן. כן. חזק. חזק. תחזיקי פה. מה? מה? מה אומרים? מה אומרים? טוב. וואו, איזה יופי. Dada. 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 Exactly. סגור, סגור, סגור. נטע, נטע, נטע. הלו. בוקר טוב, שנייה אחת. אחי נטע. אני בדיוק מצלם סרטון של ה... מצלם סרטון של המצייר הציורים. לא, לא, זה בסדר, מה המצב? כן, לא, לא, לא. ביי, היא ניסתה לצייר, בטעות היא ראה על החולצה, ואז היא אמרה, רגע, אבל אפשר גם לצייר על חולצות. איזה יופי, איזה יופי. תדה. כל פעם מביאה את העט, אז היא אומרת, תדה. שיקחו ממנה כאילו. זה או לקחת או לתת, זה תדה. רוצה לשמוע את זה? זה מדהים. אני תכף אשמיע לך את זה. נטע, מה זה? נטע, תקשיבי, תקשיבי רגע. שמעת את זה? תדה, עכשיו תתן לי את זה, תגיד לי גם זה. בבקשה. אוי זה, היא אומרת. כן, לגמרי. שנייה אחת, עכשיו...
هاي قلت لك لخال عيال لازم في عيالي تيال باني انك يلخز باي لنكوت جو جو لنكوت جو جو ذا لتسير لتسير نسي لتسير با با او نتا او ملخلخة تيال אני צריך לשלוח לכם גם לציורים. שנייה אחת. טוב, בואו נסיים את הציור. נטע, תגידי ביי ביי. נטע, ביי ביי. ביי ביי.